מה נשמע, מה? הנה, וואי, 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 אוקיי. אני אקח את האוטו, אני אקח את האוטו. אתה לא מקבל את האוטו, די כבר. מה בחר? אני צריך לדעת. אוקיי. מה? אוקיי. מה יהיה? זה ציר, ציר. עצמי, רגע, פה בסדר. טוב, אז עכשיו אני. רגע, אז אני רוצה עכשיו. היי, מרי. על שם מרי קרי. בטח. מי? רק רציתי להגיד שחוץ מהורים ממש מגניבים, יש לך גם אחים ואחיות ממש מגניבים. נגיד זאת, היא תלמד אותך איך לעשות סלפי ו... תתאמץ. כן, ונועם, הוא ילמד אותך איך לאחסן נקניקים בתוך ספות. תמר תלמד אותך איך להתנגד לכל דבר, לא משנה מה. וואי, זה מה זה לא נכון? ואני אעזור לך בשיעורי בית. כן, איך אני יכול לעזור לך? במה השיעורים? תנ"ך, צריך לכתוב חיבור על משה בתיבה. בוא נראה. אוקיי, תקשיב, סיפור די קל. משה רצה להכניס את כל החיות לתיבה. מאיפה השיג תיבה? מה הוא עשה? הוא הלך ליעקב השרת, הביא ממנו סולם. הביא כמה קרשים מלאג בעומר, הביא כמה חיות מפינת ליטוף. נס פח הדלק, הספיק להם לשמונה ימים, והם שטו באושר ואושר עד עצם היום הזה. אמן. אמן. ככה גם זכרתי את זה. תודה, דניאל. בכיף, נעמיקו, מתי שתרצה, אני פה. כן, לא בטוח שהייתי הולך דווקא אליו לעזרה בשיעורים. למה? תחשוב, הוא עושה כל כיתה פעמיים. הנה, בבקשה. שלילי. אבל מרי? לא קוראים על מרי. חוץ ממה שתוכלי ללמוד מהאחים שלך, זה גם מה שתוכלי להשיג מהכוח של כל האחים שלך ביחד. לא, זה לא נכון. אתה הרבצת לנו. רגע. אתם לא מבינים שזה בדיוק מה שהיא ניסתה לעשות? לסכסך בינינו? אבל אתם באמת פתחתם נגדי קבוצות בוואטסאפ. נכון, עשינו דברים שלא היינו צריכים לעשות. אמרנו דברים שלא היינו צריכים להגיד. אז אמרתי שדניאלה בת שטחית ואכפת לה רק מלייקים. איזה שטויות. אני מעדיפה קומנטים בהרבה. ודניאלה בן אמר שהמוזיקה של תמר זה כמו ציפורניים הלוח. תכף יהיה לך ציפורניים בעיניים. אבל זה שאנחנו יורדים אחד על השני, גונבים אחד מהשני, מפילים את האשמה אחד על השני. זה בעצם הדבר הכי מרגש בעולם. כי אלה בדיוק הדברים שאחים ואחיות עושים אחד לשנייה. כן? אנחנו אחים, וגם אם אנחנו לפעמים רבים אחד עם השני, יותר חשוב שנתאחד נגד האויב האמיתי שלנו. אמא!